פרק י"א: כי נער ישראל ואוהביהו, וממצרים קראתי לבני. קראו להם, כן הלכו מפניהם, לבעלים יזבחו, ולפסילים יקטרון. ואנוכי תרגלתי לאפרים, כחם על זרועותיו, ולא ידעו כי רפתים. בחבלי אדם אמשכם, בעבותות אהבה, ואהיה להם כמרי מעול על לחיהם, ואת אליו אוכיל. לא ישוב אל ארץ מצרים, ואשור הוא מלכו, כי מאנו לשוב. וחלה חרב בערב, וחילתה ודב ואכלה ממועצותיהם. ועמי תלויים למשובתי, ואל על יקראוהו, יחד לא ירומם. איך את פנך אפרים, אמגנך ישראל, איך את פנך כאדמה, אשימך כצבועים? נהפך עלי ליבי, יחד נחמרו ניחומי, לא אעשה חרון אפי, לא אשוב לשחט אפרים, כי אל אנוכי ולא איש, בקרבך קדוש, ולא אבוא בעיר. אחרי אדוני ילכו כאריה ישאג, כי הוא ישאג, ויחרדו בנים מים. יחרדו כציפור ממצרים, וכיונה מארץ אשור, והושבתים על בתיהם, נאום אדוני.